במשחק הראשון במסגרת סדרת הגמר בגמר ליגת אתנה נשים ליגת הכדוריד, כלומר קבוצתנו, קבוצת מכבי הרזה מועל שם רמת גן את בנות הרצליה נפיס. ואנחנו נתחיל עם הקבוצה האורחת בנות הרצליה מספר 2 הקפטנים דניאלה דרגוביץ'. דרגויביץ', עברתי איתך על השמות. בבקשה, לכמה שבחות הרצליה. עברתי איתך על השמות כרגע. מי זה מדבר? אמיר כהן. טוב, אתה רואה, אני אגדיל ככה. מספר 2. קפטנית הקבוצה, דניאלה דרגוביץ'. מספר 4, דנה רומנו. 5, מאיה שרון. 6, יאלי שפניר. 7, טל ברול. 10, נידר וגנפלד. 12, קטרינה קוסנוביץ'. 16, אנחנו כמובן רוצים לאחל לחטופים שלנו שנמצאים כרגע במנהרות עזה שיחזרו במהרה או בשלום לביתם ושהשם ישמור כמובן על חיילינו אמן ואמן. אפשר לראות מפה, גם הוא מסתיר. רוצים כמובן לעמוד הקטומיה בבקשה.
192 ימים שאנו נתנים לשובם של 133 החטופים והחטופות. שולחים תנחומנו למשפחות הנרצחים והנרצחות ותפילות למען השבת כל החיילים והחיילות שלנו לשלום מכל גזרה בהם הם נמצאים ואשר הן מגנות עלינו. צלחת 16 לארזים, צלחת 11 לבנות הרצליה. על השאלה הזאת אנחנו נענה בעוד 3 ימים עד שבוע. שתי הקבוצות שפוגשות אחת את השנייה במעמד סדרת הגמר בפעם השישית. המאזן הפוך, 3 ענפות להרצליה ו2 ענפות לארזים. ערב טוב לכם מהאולם בתיכון עוד שם. כל המשחק מעודדים מעודדות את הקבוצה שלנו ארזים רמת גן. ו-92 ימים שאנו ממתינים לשובם של 133 החטופים והחטופות. שולחים תנחומים למשפחות הנרצחים והנרצחות ותפילות למען שבת כל החיילים והחיילות שלנו לשלום מכל גזרה בהם הם נמצאים ואשר הן מגנות עלינו. צלחת 16 לארזים או שמא צלחת 11 לבנות הרצליה. על השאלה הזאת אנחנו נענה בעוד 3 ימים עד שבוע. שתי הקבוצות שפוגשות אחת את השנייה במעמד סדרת הגמר בפעם השישית. המאזן עד כה 3 ענפות להרצליה ו2 ענפות לארזים. ואיך אפשר לפתוח סדרת גמר של פלי אוף ללא ידידי הטוב דורון קזום? ערב טוב דורון. ערב טוב, שוב שמח להיות פה. ועוד משחק שצפוי להיות משחק צמוד. הרצליה בהחלט מפתיעות במעונה הזאת ומשחקות כדוריד יפה. וכדור ראשון שהולך שם לאקלר עם הניסיון הזה שהולך החוצה. בנות נפיס הרצליה, קטרינה קוסנוביץ' בשער, עמית איזק 23, חריסטינה סקריפק 87, דניאל דרגויביץ' מספר 2, שירה ג'רבי 16, שרון אקלר מספר 19 ו-22, טלי ברל, מקבי ארזים רמת גן, ברונה קמבון בשער, סופיה כך מלא ו-49 כרגע עם הכדור, ג'קי אנסטסיו מצד שמאל, מור שאול שקיבלה כרגע את הכדור הוא מוצא את ג'קי עם הניסיון הזה, כדור טוב לקפטנית, אבל השתלטות טובה של אקלר. יורת איזינסקי את דנילוב עם ההזדמנות, סקריפק נכנסת בין רגליה של ברונה, 1-0, לאורחת. כן, זה המשחק שאנחנו צופים לראות מהרצליה. קבוצה מהירה, משחקת מהר, ראינו את זה גם מול הפועל ראשון לציון, וזה הנשק שלהם. מור שאול ממתינה לכדור מצד ימין, כאשר בפינה הימנית אנחנו כמובן נראה את קרן טפליצקי. אנסטסיו, הגנה טובה שם של איזק. שופטים שלנו מתן לינדנבאום ודור לרון, וכבר עצירה ראשונה לקטרינה קוסנוביץ', מתפרצת מנגד, קמבוין לוקחת שם כדור לא קל בכלל לדרגויביץ'. שוב אנחנו רואים את המתפרצות של הרצליה, זה הדבר שיוביל אותם במהלך רוב המשחק לדעתי, וזה לא טוב לארזים משחק כזה שמתפרצות מהרצליה יהיו עליהם. בל נשכח את מספר 6 בכחול, שיר גבזה, אשר סוגרת את ההרכב של ניב ויינטרוב. מנגד ז'יבוין מקסיץ', הקבוצה שהדיחה להזכירכם את אלופת המדינה. הגנה טובה שם של אנסטסיו שמראה שהיא לא רק טובה בהתקפה משולבת, גם בהגנה. סקריפק לעמית איזק, מטעה ומשאירה, כדור הזה בחוץ, יישאר של בנות נפיס הרצליה. 3 דקות ראשונות מאחורינו, היו לנו כאן שתי הפסקות חשמל קודם. איזה ניסיון יפה, ניסיון מדהים בין שתי שחקניות שלא תכננו את זה מראש, היא ראתה אותה רצה, מסרה לה כדור מעולה. אנסטסיו,
אנחנו מזכירים את שתי הפסקות החשמל קודם, יכול להיות שהם קצת פגעו לנו בסאונד, אנחנו נעשה מקצה שיפורים, ומי שעושה מקצה שיפורים כרגע היא ג'קי אנסטסיו, עם שערה הראשון שוויון אחת, 3:30 מהפתיחה. אנסטסיו. טלי בראל, ג'רבי, שוב בראל, אנחנו זוכרים אותה כמובן מהשער הכי דרמטי של העונה. 4 שניות לתום משחק מספר 3, ושנייה לפני הפנדלים. איזק, 4 דקות ראשונות מאחורינו, טלי בראל מחפש את דרגויביץ'. אנחנו רואים שהרצליה מתקשות במשחק שהם לא יכולים לרחוק. קשה להם לזרוק את הכדורים מרחוק. קמבון עם ניסיון לשלוח את טפליצקי, כדור לא מדויק. טלי בראל, איזק מצד ימין, מקבלת. ג'רבי בינתיים לא תוקפת את הרחבה, ואנחנו מכירים שזה עוד יגיע, הזריקה הזו של בראל בחוץ, 5 דקות ראשונות מאחורינו. קחמה לבה, לאנסטסיו. אנסטסיו מטעה, אנסטסיו עולה, אנסטסיו כובשת. כן, אנסטסיו מביאה את המשחק שלה, גם זריקה מרחור, גם אחד על אחד. בראל. כדור טוב לסקריפאק, נכנסת עם הספליט הזה בין גבזה לבין אנסטסיו. כן, הגנה לא טובה של גבזה. אתה צריכה לשמור אותה מהרגע הראשון, לא לתת לה לקבל את הכדור בקלות כזאת. פסקל ביסרה, תחליף את קמבוין בשער לכדור השבע הזה של טלי בראל. פנדל ראשון שהולך פנימה, טלי בראל, 2-2. זריקה טובה של טלי, נפלה לצד אחד, זרקה לצד שני. אנחנו מזכירים כמובן חצאי גמר. סדרות הפלייאוף של הגברים עם יופי של משחקים היום בשני ערוצי הטלוויזיה של פיקסלות. השדר הנהדר מתן נבון מעביר את הדרבי של ראשון מבית מכבי, ובמגרש השני מחזיקת הגביע הטריה מארחת את הפתעת העונה מחולון. בהחלט שווה לזבזב, הייתה שם עבירה לאנסטסיו. כדור שבע נוסף. שוב אנחנו רואים את אנסטסיו בפעולה עם אחד על אחד, שחקנית מאוד מסוכנת, גם באחד על אחד, גם מרחוק. הגנה צריכה להיות יותר אדוקה עליה. קוסנוביץ' מול אנסטסיו. שני השערים בינתיים של הרזים הם שלה. כאן גם השלישי. איזק, סקריפאק, בראל, ג'רבי. גם מול הפועל דלתות פנדור ראשון לציון ראינו את ג'רבי מתעוררת רק במחצית השנייה, אבל מתעוררת בצורה נהדרת. בראל מתה את צד אחד, נותנת לג'רבי צד שני, ושירה ג'רבי עם שערה הראשון. כן, שער בכניסה של שירה ג'רבי. שוב אנחנו יכולים לראות שהרזים כמעט ולא יוצאות מהשבע מטר, זאת אומרת שהן מאפשרות את הזריקה החופשית להרצליה. הרצליה לא מנצלות את זה, אין להם את היכולת לעשות את זה, אבל אני מניח שהם ישימו לב, איזק וג'רבי יכולות לזרוק בקלות מרחוק. כמה כיף לראות את הקהל שמצביע ברגליים, הוא מגיע לאולם הנהדר כאן באוהל שם. מור שאול לאנסטסיו, לא ולא, כי מתערבת שם עמית איזק. כדור דרגויביץ', לשאול אסור לגעת בה, אבל שאול עם פעולת הגנה חכמה הלחיצה שם את דרגויביץ'.
והכדור לסקריפק לא מספיק מדויק. כן, טעות של דרגויביץ' ללכת עד הסוף, אף אחד לא ייגע בה, ואם ייגע בה זה אדום. הייתה צריכה להמשיך עד הסוף. למי שיגיע ביום חמישי לבית צחי, למשחק השני של הסדרה, אולי גם משחק האליפות של אחת הקבוצות, מי יודע? קודם כל קוסנוביץ' עם העצירה השנייה יוכל לראות טקס פרידה מרגש מאוד לדנה אפלבוים מבנות הרצליה, אתה מכיר אותה טוב מאוד. איזק עם כדור מסובב שלא נכנס, זריקה מדהימה, זריקה באמת עם הרבה כישרון, הרבה יכולת, לא נכנסה הפעם. מור שאול, קח מלבה, שוב שאול ושוב קוסנוביץ', עצירה שלישית כבר. ברל מנצלת את זה שנותנות לה ללכת, הוא שולחת את הכדור פנימה. כן, היא ראתה שאין יציאה, היא ראתה שיורטה זה להזכעת, הלכה לצד השני כבר, הוציאה זריקה יפה. בואו נגיד את זה פעם אחת, יורטה זילינסקייטה דנילוב, כך היא ביקשה, לא יורי. ולא יורטה, למרות שאתה מכיר אותה הרבה יותר טוב, אבל זו בקשה אישית של השחקנית הנהדרת הזו. הקפטנית של הרזים, אנסטסיו. מור שאול, ההתקפה הזו נראית תקועה, אז הן הולכות לאנסטסיו וקוסנוביץ'. ארבע עצירות בפחות מ-10 דקות על הפרקט. הייתה שם עבירה. שריקה מוקדמת מדי, היה צריך לראות מה הולך עם הכדור ואחר כך לשרוק. הכדור נכנס לתוך השער. הוא לא ציפה שהכדור יעבור בין רגליה של קמבוין. נלך עם... עם השופט. דורון. ג'רבי. לברל. איזק. שוב שירה ג'רבי. הטעיה יפה וזריקה והייתה שם עבירה. שוב אנחנו רואים את הרצליה לא זורקות מרחוק. במצב הזה אקלר יכלה לזרוק לעלות מרחוק ושוב ניסתה להיכנס פנימה. אקלר עם ניסיון ההצלבה הזה שלא עולה יפה, אז מגיעה ג'רבי עם כדור לסקריפק, שוב עם ניסיון הספליט הזה. הן לא מצליחות לעצור בינתיים את חריסטינה, כרטיס צהוב. כן, שחקנית עם באמת... מהלכים יפים, גם בזריקות, גם בניסיונות לעבור, כניסות יפות. בריאת כה עם שני שערים, אחד בכדור שבע, אחד במתפרצת. וקמבוין לוקחת כדור שבע ראשון. לא רבים האמינו שז'יבוין מקסיץ' ייקח את הקבוצה שלו עד למעמד המרגש הזה. הוא בהחלט האמין וגם דיבר על כך, והוא יודע שהקבוצה שלו העונה עם שלושה הפסדים לארזים, אחד מהם על חודו של שער עם סיומת של שני לוינקינד בשניות הסיום. ארזים צריכות לסדר את המשחק, הן לא מאורגנות, לעצור, התחיל את המשחק במהלכים מסודרים. אנסטסיו, חכמלבה, מטעה יפה, דרגויביץ' עוצרת אותה, לדעתנו מחוץ לרחבה, אכן כן. מחוץ לרחבה. חכמלבה, למור שאול, כל פעם ששאול עם הכדור אקלר לידה, טפליצקי, לעמוד, מנסה להישאר שם על הכדור החוזר. קוסנוביץ' אומרת תודה רבה לקורה שמצילה. וקמבוין רושמת עצירה נוספת, השלישית. טפליצקי מסיימת את המהלך הזה עם שער שוויון, קרן טפליצקי. כן, השתלטות על הכדור עם יד ימין, מעבר ליד שמאל הנוחה שלה, וישר עלייה לזריקה מצד מרחוק, זריקה מאוד יפה. לא מרידה את הראש לאחר שהכדור הקודם הלך לעמוד. חותמת את המתפרצת הזו עם שער נהדר.
בראל, כרגיל תחפש את דרגויביץ', אבל קמבוין משתווה עכשיו לקוסנוביץ' בשער עם ארבע עצירות. ג'רבי לברל, עמית איזק, למי שלא עקב אחר החוקה, במקרה ויהיה לנו כאן היום שוויון, אנחנו הולכים להערכה. ברל, עולה, יורה, כובשת. רואים זריקה מרחוק קצת של ברל, ויש לה את זה. עמית איזק גם יכולה להתחיל לזרוק. שאול עוברת עכשיו לאמצע, פתחה בימין, משנה עכשיו מיקום עם אנסטסיו קוסנוביץ'. מוקדם מדי, מוקדם מדי, עוד לא התחילו את ההתקפה ללכת ככה לזריקה. אקלר מבקש את הכדור מצד שמאל, ג'רבי, ועכשיו אקלר, ועכשיו זה נכנס, שרון אקלר משתלט את הכדור החוזר וכובשת. שתי דקות לקפטנית של הרזים. אנחנו רואים את הרזים קצת גם במשחק מפוזר, קצת מאבדות את הראש, צריכות להתאפס על עצמן. מיום זרי עולה בפעם הראשונה על הפרקט, מרכז את ההתקפה הזו של הרזים. שאול חוזרת לעמדה מקודם. מאי שחקנית נהדרת, אני בטוח שנראה אותה עם ביצועים פה וגם עם מהירות, מיציאה למתפרצות. צריכים לתת לה לעלות על עליות על המגרש. שתי דקות. לשרון אקלר. שמרגישה שזה הגיע משום מקום. רבע שעה הראשונה מאחורינו. טפליצקי לשאול. יולזרי. אנסטסיו. יולזרי מחפשת את טפליצקי, לא מצליחה להשתלט, נגיעה שם של ג'רבי, כדור יישאר של הרזים. טפליצקי לא מחכה לאף שריקה, היא רוצה לטוס כמה שיותר מהר קדימה, מור שאול. יולזרי, אנסטסיו, לכיוונו של ארון. שוב, זריקה לא במקום, זריקה לא טובה, הלחץ של הזמן גם היה פה. כל אחת מהקבוצות כרגע עם שחקנית אחת פחות, האחת ללא הקפטנית, השנייה ללא שרון אקלר. אקלר כאמור הייתה אצל ויינטרוב, מכירה מאוד את השחקנית הזו, את קרן טפליצקי. אנסטסיו, משם זה מגיע לגבזה, הרזים מצמקת. יורתם מסתכלת על השעון ואומרת, אני יכולה לשוב? 40 שניות להסתדר ללא שרון אקלר, לבנות הרצליה, שלקחו כאן הולכה של שני שערים, עכשיו זה מצטמק לשער אחד. סקריפק, ברל, שירה ג'רבי, עמית איזק לברל, חיפשה את אקלר, אבל אקלר כרגע על הספסל, מה לעשות? אז ג'רבי לסקריפק. 15 שניות להסתדר, שער חשוב של שירה ג'רבי. גם בהחלט סגירה לא טובה של המגן מול היד של הזורק, וגם השוערת צריכה ללכת לכיוון היד של הזריקה. עמדה במרכז השער. שתי השחקניות שמגיעות ממכבי ICL ראשון לציון, אחת לכל קבוצה, כובשות. בצד אחד גבזה, בצד השני ג'רבי. אנסטסיו. יולזרי. שוב ג'קי.
מור שאול, היא חיפשה את טפליצקי שמשנה כיוון, זריקה לא רעה בכלל אבל הכדור בחוץ. זריקה לא רעה, אבל שוב, זריקות מוקדמות מדי, צריכים קצת תנועה בהתקפה, לא רואים את התנועה. כך מלא ושבה, איזק לסקריפק. הרצליה רוצות לסיים את ההתקפה הזו ביתרון של שלושה שערים, מור שאול אומרת לא ולא. כדור נהדר לטפליצקי, ולמרות הניסיון הצירה הזה זה נכנס. קרן טפליצקי. שוב אנחנו לא רואים את איזק הולכת לוקחת זריקות קצת מרחוק, דבר שמשאיר את ההגנה של הרזים על הקו ומתקשות ככה למצוא את הכדור לקו. איזק ברי לאקלר, מטעה יפה, אבל זה, כמו שדיברת קודם, זריקות מוקדמות, ללא ספק כאן הייתה אחת כזו. כן, זאת הייתה זריקה במחשבה למסירה קודם, ואחר כך ללכת לזריקה, אז ניסתה להטות את קמבוין, לא עבדה. שאול, הייתה שם עבירה, הזדמנות לשוויון כחול. יופי, רמדה, יופי. וגם טלי ברל על הדרך, תמצא עצמה בחוץ לשתי דקות. אנסטסיו מול קוסנוביץ'. רק מחכה שיגידו לה אפשר לזרוק. צ'קי! עם שערה רביעי, כדור שבע נוסף שנכנס, שוויון שבע, 19 דקות ראשונות מאחורינו. שתי הקבוצות מראות שהן הגיעו למעמד הזה ולא בכדי. מציגות קצב לא רע בכלל, הגנות טובות, וכמובן שתי שוערות מופלאות. אקלר, דרגויביץ'. איזק, רצית לראות זריקה מרחוק, היא לא מגיעה עכשיו, ג'רבי לאקלר. בתוך ההגנה, הנה איזק. ג'רבי, בסופו של דבר קמבון שם. רושמת את העצירה השישית. חמש מנגד לקוסנוביץ', הזדמנות לקבוצה הביתית לעלות כאן ליתרון. לדעתנו ראשון במשחק. מור שאול, כך מלבה, אנסטסיו, מוציאה נהדר את גבזה, שיר גבזה, היא חיה בשביל הרגעים הללו, כובשת את שערה השני. כן, ראינו פה תרגיל של יתרון מספרי של 6-5. שהכדור יכל להגיע גם לפיבוט, גם לקיצונית, סגרו את הפיבוט, נמסרה מסירה יפה לפינה. מהלך יפה. ז'יבו עם מקסיץ' התלבט אם לקחת את פסק הזמן, בינתיים הוא מבטר, הוא רוצה לראות איך השחקניות שלו מגיבות למהפך כאן של הקבוצה הביתית. איזק, אנחנו ממתינים לראות אותה זורקת. אקלר, מתי יפה? ומוצאת את קמבוי, מוכנה. טפליצקי, תסיים מתפרצת נוספת. עם שער, 9-7. מכבי הרזים רוב הגן. כן, טפליצקי מטוס סילון. ואם לא ירדו עליה כל פעם את ערוץ המתפרצת, ותעשה את השערים שלה רק במתפרצות. הרצליה חייבות לרדת עליה. אנחנו זוכרים את המשחק הנהדר שלה מול חולון בגביע, למרות הסיומת הטרגית והלא נעימה, היא הייתה אמורה להיות המצטיינת של המשחק. אולי שומרת את זה לסדרת גמר הפלייאוף, מי יודע? ג'רבי! מכניעה את קמבוין, וזה לא דבר של מה בכך. שוב, ראינו מהלך רוחבי על הרוחב של המגרש, הלכה ונכנסה בסוף הזריקה מה... 6-6.5 מטר. יולזרי תשוב בקומה של סופיה, כך מלבה. אנסטסיו, יולזרי, שואל אנסטסיו.
יולזרי קצת בלחץ מהמעמד, אולי קצת מתרגשת, צריכה לקבל את החופש לשחק, יש לה הרבה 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 יכולות שהיא יכולה להראות אותם על המגרש. ויינטרוב העונה משתמש בה הרבה יותר בתפקיד שאנחנו רוצים לראות אותה מרכזת ולא רק נמצאת בפינה, לאט לאט זה יעבוד. אני הייתי רוצה לראות אותה גם בהגנה יוצאת למתפרצות, כי יש לה את זה בדיוק כמו טפליצקי מהצד השני. טפליצקי ממתינה שם בפינה, אנסטסיו, יולזרי, כדור נהדר לגבזה, קוסנוביץ' מזכירה לנו מי הייתה השוערת המצוינת כאן בפתיחת המשחק. לא מעט קהל אורח גם מגיע כאן לאוהל שם, אנחנו כמובן נקווה לראותו באמוניו ביום חמישי בבית צחי, מגיע ומכבד את דנה אפלבוים. איזה שער! שירה ג'רבי מדביקה את הכדור למזוזה. כן, כניסה עם עוצמה, גם במהירות, גם בכניסה, גם בזריקה, עם כל הנשמה כמו שאומרים. וויינטרוב פחות אכפת לו כרגע השער, הוא רואה את ברונה קמבוין אשר לא מתאוששת מהפגיעה הזו, מקווה שהיא תהיה בסדר. מאמן השוערות יוליאן סטראט. ניגש לראות כרגע מה המצב של ברונה. יצאנו לראות קודם את פסקל ביסרה מנסה להדוף שם כדור שבע. כך או כך, 23 דקות ראשונות מאחורינו, שוויון 9. כל הכבוד. פסקל ביסרה תחליף את ברונה קמבוין. כן, זה חילוף שהיות והיא נעצר המשחק בגלל הפציעה. שלוש התקפות מחויב. בהחלט. לפי התסכול על הפנים של קמבוין, אולי גם יותר משלוש התקפות. צעדים, בהחלט. אנסטסיו מחליקה שם. לא ניסה לבצע צעדים. לא לנהל. המומנטומים ממשיכים לשנות כאן צבעם, והרצליה שהיו בפיגור של שני שערים עכשיו תוכלנה להשיב את היתרון. דרגויביץ', איזק, עכשיו היא תזרוק, עכשיו היא תכניע את ביסרה. עמית איזק, ביקשת, קיבלת, חיכינו לזה, הנה זה הגיע, ואולי זה יפתח את הזריקות הבאות שלה גם מעל ההגנה. יונזרי למור שאול, אין שם אווירה של ג'רבי, יש שם שער של שאול. בהחלט מור התחפרה לתוך ההגנה ועשתה את השער. השוערת באה בטענות לצעדים, יש מצב שהיה אכן צעדים כי מור נתרה וירדה לפני שהיא כדררה. שוויון 10, עומדים להיכנס לחמש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. סקריפק עם הצלבה ויש שם שער עם המון מזל, אבל המזל הולך עם הטובה במקרה הזה, שירה ג'רבי. שוב אנחנו רואים את הרזים נשארות על הקו, על 6.5 מטר. ג'רבי רואה את המצב, אין לה ברירה, היא הולכת וזורקת. ויש לה זריקה. גם איזק וגם ג'רבי מרגישות עכשיו יותר נוח כאשר קמבוין לא סוגרת שם את השער, אלא ביסרה, למרות שפסקל שוערת לא רואה בכלל, וכבר ראינו את זה העונה. אנסטסיו ליולזרי, הגנה טובה מאוד של ג'רבי. את טל ורול. אני זוכר את ג'רבי ואת גבזה שחקות במכבי ראשון, הם היו מעוז ההגנה במרכז ההגנה, שתי שומרות בחסד. יש שם
שער של קרן טפליצקי. כן, ימין שמאל נהדר של טפליצקי, אחד על אחד, עוברת בקלות. המשפט, צמד המילים ימין שמאל אצלך, זה כמו להגיד שנתון אצל ניב אוזן. איזק, וזה לא נכנס, ופסקל ביסרה רושם את הצירה הראשונה. כן, אבל מהלך יפה. מהלך יפה שאיזק ראתה את ג'רבי רצה פנימה. אנחנו דיברנו כמובן על אורי אוזן. ניב אוזן ובכלל מענף אחר, האנסטסיו אולזרי לשאול. שאול קודם כבשה את שערה הראשון. טפליצקי, כמה אני אוהב את הזריקות הללו, כמה אתה פחות, והכדור הזה לא נכנס. גם טפליצקי יודעת שמתי שהתאמנה אצלי לא אהבתי את הקשתות האלה, אבל היום כבר בבוגרות יש לה את כל הזכויות להחליט לבד. לך תבין, בונים עמדת שידור, מסדרים חומה, זה לא מפריע לאוהדים להיכנס וכמעט להוריד לנו את המצלמה, ולא בפעם הראשונה. כן, מופי ישראלי. כיסא על כיסא, חומה על חומה, זה לא מפריע להם. הנה, שוב אנחנו רואים את ג'רבי, זורקת מרחוק, רואה שלא יוצאים אליה, עושה את השער מרחוק. כבר אנחנו סופרים פה איזה ארבעה שערים מרחוק להרצליה, אם אני לא טועה. שישה שערים לשירה ג'רבי, קוסנוביץ', יש שם כדור שבע. אותו סוחטת. יורטה, זילנסקייטה דנילו ואנסטסיו, אל קו השבע. שני כדורי שבע של המדויקים עד כה. בהרצליה נכנסת ליזה קוזמינה, אבל כרגע אנסטסיו, עכשיו היא לא זורקת מהר, אבל זה עדיין עובד לה. צ'קי, כן, זריקה חכמה, קצת היה מסוכנת, אבל זה נכנס, זה נכנס. שתי דקות למחצית, שוויון 12 כאן במשחק הראשון של פתיחת סדרת גמר הפלייאוף של ליגת אתנה. ברל לאיזק, ג'רבי, אקלר, שוב טלי ברל, מג'רבי לאקלר, קמבוין שווה וגם לוקחת את הכדור. כמעט סגרנו מחצית שלמה בלי פסק זמן, אז מגיע ניב ויינטרוב, הוא מבקש את ההפסקה הראשונה, כאשר אנחנו דקה ו-12 שניות בערך למחצית. דקה ו-24 שניות להפסקה, כדור בידיים של הקבוצה הביתית.
פליציית כה עם ארבעה שערים. שירה ג'רבי מנגד עם שישה. יול זרי למור שאול. כדור יישאר של הרזים. פליצקי מול אקלר שעודפת אותה מעבר לקו. מכירות אחת השנייה טוב טוב גם מהעונות כאן. שאול יול זרי, אנסטסיו, שוב מאי. מור שאול נעצרת נהדר גם על ידי אקלר, גם על ידי קוזמינה. ההתקפה תימשך, היד למעלה, הזריקה תגיע. שריקה לפסיבי. יש שריקה לפסיבי. חצי דקה אחרונה של מחצית, שוויונית לחלוטין, כל קבוצה הוליכה כאן פעם אחת. בשני שערים. הרזים ירדו לטיים אאוט. היו צריכות לעלות עם דבר מסודר להמשך של הדקה ו... ועכשיו הרצליה, בוא נראה אם הם יביאו משהו מסודר למגרש. ז'יבוין מקסיץ' לפסק זמן, פחות מחצי דקה, להפסקה. אז אנחנו מזמינים אתכם לבית צחי ביום חמישי הקרוב. טקס פרידה לדנה אפלבוים. עוד טקס מרגש למדי יערך ביום שישי בדרבי של ראשון לציון באולם נחלת יהודה. רבית שושן תקבל את הכבוד הרב אשר מגיע לה. שתי שחקניות שבאמת מגיע להם המון המון המון. אני זכיתי לאמן את דנה. שחקנית נפלאה עם אופי נהדר, ורבית שהיא שחקנית שלא נגמרת, ובאמת שפוע שלהחזיק עד עכשיו את הקבוצה בהפועל ראשון. כל הכבוד. 17 שניות להפסקה, כדור אחרון בידיים כן. של האורחת סקריפק. ראינו שינוי טקטי ביציאה בהגנה ל-5-1 של הרזים להפתיע את הרצליה. נזק לג'רבי! עצירה אחרונה של מחצית אצל קמבוין, שלמעט הפציעה של הקודם נתנה מחצית ראשונה אדירה. 9 עצירות כולל כדור 7. קרן טיפליצקי עם 4 שערים, ג'קי אנסטסיו עם 5, עצירה אחת של פסקל ויסרה, 2 שערים של גבזה ו1 של מור שאול. מנגד קוסנוביץ' פתחה עם 4 עצירות, לאחר מכן ברונה הצטרפה אליה. סיימה את המחצית עם 6 עצירות, שירה ג'רבי עם 6 שערים, 4 לטלי ברל, שער אחד לאקלר ושער לסקריפק. כן, ראינו את המשחק של הרצליה נפתח עם מתפרצות, אחר כך עבר להתקפה די קשה והתחפרות, ולאחר מכן התחילו קצת עם זריקות מרחוק, דבר שאיזן להם את משחק ההתקפה. הרזים עם קרן טפליצקי שרצה ורצה ועשתה את השינוי בפיגור שהיה. וכן,